אוקיי, אתם מצטרפים אלינו עכשיו. איפה חזרנו? טוב. אז התחלתי לומר שמחלקת השקילות של 0 זה פשוט כל z, כל המספרים השלמים. ההפרש שלהם 0 הוא שלם. מחלקת השקילות של חצי זה כל המספרים השלמים ועוד חצי. לא יודע, 1.5, 2.5, 3.5, כל אלה. אלה המספרים שההפרש שלהם חצי יוצא שלם. אני אומר את זה ככה בעל פה, כי לא משנה זה חשוב ל... סעיף ד', אבל אני כן רושב סעיפים, כולי זה כן יהיה חשוב. ג', הוכיחו, הפריחו, לא, זה נראה לי באמת לא חשוב, אבל בואו נסתכל על ד', כן, נשאות הסעיף שיהיה מסודר, הוכיחו, הפריחו, לכל x ב-r, מחלקת השקילות של x שווה למחלקת השקילות של מינוס x, אין סוג שבא שזה נכון, אבל שוב, אני צריך להתמקד בסעיף ד', סעיף ד', שאלה על עוצמות, שאלה שאוהבים, מה העוצמה של קבוצת מנה, אז שואלים, מהי העוצמה של קבוצת המנה ארץ, ולא סתם שואלים את זה ככה, אלא אומרים, קבעו, האם, טוב, באמת שזה שואלים את זה בניסוח אחר, האם העוצמה של קבוצת המנה, קבוצת המנה אנחנו צריכים לעשות שבר נחמד, נכון, נאי ספק, R מעל S היא א', א' אפס, כמובן שזה בעברית, סופית או אחרת. בתיאוריה, אם R זה כאילו, זה לא יכול להיות אחרת, כאילו לא יכול להיות גדול יותר מא', אבל בכל זאת שיהיה. אז הסעיף שביקשו שנעבור עליו הוא הסעיף הזה, סעיף ד'. אז אנחנו יודעים שהקושי זה להבין מה זה או מה הפונקציה המתאימה וכן הלאה. השלב הבא זה להוכיח שהפונקציה מקיימת מה שהיא צריכה להוכיח, שהיא חד חדקית, שהיא על, שהיא עניינים. אינטואיטיבית, אינטואיטיבית, כמה מחלקות שקילות שונות יש? הרי זו בעצם השאלה, נכון? קבוצת המנה זה הקבוצה של מחלקות השקילות. אם אני שואל מה ה... עוצמה של קבוצת המנה, אני שואל אינטואיטיבית כמה מחלקות שקילות שונות יש. תכלס מרגיש שאם נסתכל על איזשהו... מה זה? זה א', כי כאילו אתה אמרת שנגיד חצי זה כל המספרים כאילו שפלוס חצי, אז כך לכל מספר אתה יכול לעשות את זה, מה? כן, אבל צריך לטיפה להיזהר, נגיד, בכל זאת, יש מספרים שיש להם אותה מחלקה. חצי ואחד וחצי בוודאי, אבל גם... אם אנחנו מסתכלים למשל על רבע ואחד ורבע ו... ודברים כאלו, כן, מרגיש שיש לנו פה באמת א' מחלקות, ככה זה מרגיש, אבל צריך להסביר את זה יותר פורמלית. אז פורמלית, קודם כל יש לי לשום בצבע אחר את האינטואיציה, אז זה כמו שאומר לכם בעצמות, זה החלק הקשה של הפתרון, למרות שהוא לא חלק מהפתרון עצמו שרושמים, על להבין מה זה. בואו נעשה את זה בכחול. אז מצד אחד, מכיוון שהעוצמה של R כולו, לפני שמתחילים לחלק אותו לקטגוריות, את המחלקה הזאת, את המחלקה הזאת, כבר זה א', אז גם העוצמה הזאת קטנה משווה א', כמובן שצריך להוכיח את זה פורמלית, זה מה שנעשה בצבע השחור עוד מעט. מצד שני, לכל x באיזה קטע, לא יודע מה, דיברנו על חצי, נגיד הקטע בין חצי לשלושת רבעים, ושאני לא פספס. כל x בקטע, או לכל שני x'ים, x1 ו-x2 בקטע הזה, המחלקות שלהם שונות, מחלקות השקילות שונות. מחלקה של x1 לפי s שונה, מהמחלקה של x2 לפי s, איך אני יודע את זה? כי ההפרש בין x1 ל-x2 כשאני לוקח שני מספרים שוב שונים, זה לא כדאי כמובן שהם יהיו שונים, כן? אם הם שווים אז המחלקות לא תהיינה שונות. x1 ו-x2 שונים, מחלקות השקילות שונות, כלומר x1s שונה מ-x2s, כי המספרים לא מתייחסים זה לזה. ההפרש בין שני מספרים בקטע הזה הוא לכל היותר רבע,
נכון? ההפרש בין שני מספרים בקטע הזה, כמובן שני מספרים ששונים זה מזה. אבל אלעד, זה לא הקטע היחיד שיש בו שתי מספרים שונים. יש כאילו שההפרש להם... כן, זה סתם דוגמה כאילו. אני לוקח קטע גדול מדי, לא יודע, קטע 0 עד 5, אבל יש מספרים שמתייחסים אחד לשני. אבל פה באמת שההפרש הזה נמצא בין רבע למינוס רבע מצד אחד, ולא 0 גם מצד שני, כי הם שונים, כן? יאללה, יש לו את המינוס איפה שצריך. לדעתי זה באמת מ-0 עד חצי ומ-חצי עד 1, כאילו לא כולל. אבל כל קטע מספיק לי, כי העוצמה של כל קטע היא, אנחנו יודעים שהיא א', אז ההפרש שונה מ-0, ולכן לא שלם. בקטע הזה... יש א' איברים, ולכן יש לפחות א' מחלקות שקילות שונות. זה אינטואיציה, לכן זה בצבע כחול. עכשיו צריך לעבור הוכחה פורמלית, תהיה בצבע שחור. אבל זה, כמו שאני אומר, זה החלק הקשה, שוב אני אומר את זה כמו שגמרתי בהרצאות, זה החלק הקשה בעוצמות. לדעת למה זה שווה באמת. אחרי זה לנסח פורמלית ולרשום בדיוק את ההתאמה שאנחנו מדברים עליה, הפונקציה מפה לפה, הפונקציה משם לפה, שימו לי שאני מראש הולך לקנטור שרדר ברנשטיין, כן? לגדול שווה, קטן שווה, אני לא מחפש בשום צורה ואופן, פונקציה שהיא אחד חד ערכית ועל, חרם על המאמץ. אז גם פה אני מנסח אפילו את האינטואיציה באופן הזה, כן? אני מסתכלת על שני צדדים ולא על צד אחד בבת אחת, כמו שאמרנו זה לא קל, קנטור שרדר ברנשטיין, ממש לא. אבל זה יותר קל מלעשות את זה בבת אחת. בדרך כלל זה גובל בבלתי אפשרי למצוא את הפונקציה בבת אחת. יש שאלות על מה שרשמנו בכחול לפני ההוכחה הפורמלית בשחור? כן, לי. למה זה לא מספיק בתכלס? כי אתה לא אמרת פה שום דבר שהוא כאילו אינטואיטיבי מדי, זה כל הדברים אתה באמת יכול להסיק. לא, קודם כל זה אינטואיטיבי. כן, הרי הקבוצה R מעל S, לא מוכלת ב-R, זה מספרים, זה בכלל קבוצות של מספרים. צריך להגדיר פה איזשהו משהו, לא אומר שזה יהיה עכשיו פתרון של 1,000 שורות. מן הסתם, זה סעיף לך מתוך 4. קבוצת מנה מוכלת בקבוצת מנה. יש פחות איברים מהקבוצה עצמה? אינטואיטיבית. כי בקבוצה עצמה כל איבר עומד בפני עצמו, ובקבוצת מנה אנחנו מכניסים אותה לקבוצות. הופכים כמה איברים לאיבר אחד בקבוצה. רק מקטינים אינטואיטיבית את מספר האיברים, אבל זה רק אינטואיטיבית, אי אפשר לרשום את זה כפתרון פורמלי. פתרון פורמלי יהיה פונקציה מפה לפה שהיא חד חד ערכית, או הפוך, פונקציה מפה לפה שהיא על, כן, נכון. רגע, אלעד, והחלק השני הוא בסדר, נכון? זה כאילו לא אינטואיטיבי, זה אשכרה כאילו. גם החלק השני, מה זה? יש א' איברים. זה לא ניסוח, יש לפחות א' מחלקות. זה לא ניסוח פורמלי, גם אותו צריך לרשום כמו שצריך. אוקיי, סבבה. ושוב, כמו שצריך בעוצמות, זה פונקציה. שוויון, אי שוויון, ההגדרות שלהם, זה באמצעות פונקציות. אין איך להתחמק מזה. אלעד, ומה בדרך כלל יותר קל לבנות פונקציה, על או חד חד ערכית? לא נראה לי שזה משהו שאפשר להגיד מראש מה יותר קל. כל מקרה לגופו. יכול להיות מצב שפונקציית על ולא תהיה פונקציית חד חד ערכית? לא, זה הסברנו בהרצאה, זה אם ורק אם יש פונקציה חד חד ערכית. כן, אבל בשאלה שיהיה בולט ממש פונקציה אחת לבנות והשנייה פחות? כן, פה למשל אני חושב שזה מה שקורה. כן, אז כמובן פורמלית, מצד אחד נגדיר, הרבה יותר קל להגדיר פונקציה מהקבוצה למחלקות השקילות, כלומר לקבוצת המנה, שכל איבר ילך למחלקת השקילות שלו פשוט. יותר קשה לעשות זה הפוך, שמחלקת שקילות תלך לאיבר. איך אני בוחר איבר מתוך מחלקת שקילות? לא מובן מאליו. אז יותר קל לשלוח איבר X כלשהו למחלקת השקילות שלו. למה, אלעד, זה לא הקסים את הבחירה? אז אני אומר, אלעד, זה לא התותח הכי כבד ביקום. זה לא פשוט, אבל יותר קל להסתכל על הפונקציה הזאת מהכיוון הזה. זו פונקציה והיא אחלה פונקציה, F היא על, נכון? F על, ממש ההגדרה של מחלקות שקילות, כל אחת היא מחלקה של מישהו,
F היא לא חד חד ערכית, כי יש איברים שונים באותה מחלקה. אז F היא R, ולכן העוצמה של R גדולה שווה מהעוצמה של R מעל S. זה שוב פעם, nice try. הבנתי, אני מבין למה F על, אבל כאילו, ככה אתה יכול לכתוב במבחן בלי כאילו ממש, לא יודע, להוכיח את זה? השאלה היא של מה אנחנו רוצים לעשות. פה אמרתי על, אפשר להוסיף את המילים בסוגריים ממש לפי ההגדרה. הרי איך מוגדר, איך הגדרנו, אם לא טועה, הרצאה 4, תקנותי, אולי זה היה 5 כבר, לא זה היה 4, איך הגדרנו מחלקת שקילות? לכל איבר x בקבוצה, אנחנו מסתכלים על הקבוצה שזה וזה. לכל איבר x יש את המחלקת שקילות שלו, כל מחלקת שקילות מוגדרת באמצעות איבר x. פה בעצם מה אני אומר? שכל איבר x ילך למחלקה שהוא מגדיר. אין פה מחלקת שקילות שלא מוגדרת עם איזשהו x. ממש לפי ההגדרה של מחלקת שקילות. אפשר להוסיף את המילים לפי ההגדרה. זה נראה לי טיפה פרשני. ואם זה כאילו לא כזה ברור כמו לפי ההגדרה, אז בוודאי שצריך להסביר. סבב. ואם אתם יודעים, יש ספק, אין ספק. הם מוכיחים עוד. פשוט תעשו את זה תרחני מדי, כי... סטטיסטיקה, ההוכחה פה שנייה וחצי, אתה פשוט אומר, ניקח כאילו מחלקת שקילות רנדומלית ונראה שיש לה כאילו X של S, ואז אתה מראה ש-X זה בעצם המקור. אין לך פה מה להראות. לא אמרתי, זה קשה, כן? בעבר, בגלל שזה מספיק קל, לא רשמתי את זה. אני אומר, אם רושמים יותר מדי דברים, זה סטטיסטית מועד לפורענות, ככל שרושמים יותר, הסיכוי שתטעו גדל, אין מה לעשות. אז צריך להסתכל על הדברים באופן מסודר. מצד אחד, לא לחפור יותר מדי, גם אין צורך, אתה מסתכל על כל מבחנים ברוך השם שלנו עם פתרונות, זה מצב שאיננו מובן מאליו בקורסים אחרים, אני מקווה שלא תקלו ביותר מדי קורסים כאלה, אבל אין ספק שיש כאלה באוניברסיטה, שאף אחד לא טורח לעדכן את המאגר ולסדר את המבחנים או את המטריקה או את המודל או את מה שלא עובדים איתו בקורס, ואנחנו רוצים לדאוג כרגע מקורסים אחרים. הפתרונות עצמם, פתרונות קצר ולעניין, גם קצר אבל גם לעניין, לא לפספס אף אחד משני הצדדים של המטבע הזה. אז הכיוון האחד הוא הכיוון בסדר, הכיוון השני צריך לנסח אותו מעל יותר פורמלית, כן? אז מצד שני אפשר, כמו שאמרנו, להגדיר איזושהי פונקציה, אפילו ממש מה שרשמנו, כן? כשתלך מחצי, פסיק, שלושת רבעי, אל מחלקת קבוצת המנה כאילו, על ידי, כל איבר הולך ל... מחלקת השקילות שלו, בניגוד ל-F, שמסתכלת על כל המספרים ב-R והיא לא חד-חד ערכית, כי יש איברים שונים ב-R עם אותה מחלקה, כשהתחום הוא חצי עד שלושת רבעי, תכלס G בסימונים שלה שהזכרנו בהרצאה, זה הצמצום של F על הקטע חצי עד שלושת רבעי, כן? אז אם ממש רוצים, אפשר להגיד מצד שני, בואו נתבונן ב-F בתור הצמצום של F, על הקטע הזה, חצי עד שלושת רבעי, אני כבר אז בואו נסתכל בפלקס, לראות שאנחנו יודעים לסמן דברים כזה באופן מעניין, הצמצום של F על הקטע חצי עד שלושת רבעי, זה פשוט F, אבל כשהתחום שלו הוא קטן, על ידי, בואו נקרא לה פשוט F, בסדר? עוד פעם. כאן F היא חד חד ערכית. אז בתחום הזה, F חד חד ערכית, מכיוון שלכל x1 ו-x2 בקטע, זה מה שהתקתי לפקתי קודם, נכון? כן, קטע חצי עד שלושת רבעי, יש מחלקת שקילות, שמחלקות שקילות שונים כמובן, אבל אני אוסיף את זה בקטעי מתמטי, כך ש-x1 ו-x2 שונים, יש מחלקות שקילות שונות, כמובן אנחנו צריכים להוכיח את זה, למה אנחנו יש שקילות השונות? מכיוון ש-X1 ו-X2, כשאני עושה הפרש של שני מספרים בקטע הזה, הוא בוודאי בין רבע למינוס רבע, ובנוסף
ההפרש ביניהם איננו 0, ההפרש x1 פחות x2 בהכרח איננו שלם. המספר היחיד השלם בין מינוס רבע לרבע זה 0, וואלה, זה לא 0, אז הוא לא שלם בכלל. כפי שהראינו בהרצאה, אם שני מספרים לא מתייחסים זה לזה, ולפי הגדרת היחס, שני המספרים, אתם רואים? זה גם עוד סיבה שאני לא אוהב את הסימון הזה עם ה-S, כי ב-X קשה לרשום את ה... שהוא לא קורה. יותר קל לרשום כך, שזה לא נמצא, ו-S, ולפי מה שראינו בהרצאה, עם איברים, לא מתייחסים זה לזה, לא נמצאים באותו זוג, אז יש להם מחלקות שקילות שונות. אנחנו בהרצאה, פירוש הדבר שמחלקת השקילות של X1 אכן שונה משקילות של X2, אתה לי פה S1, S גדול. כלומר, באמת ה-Fים שונים. שוב, אם אנחנו נקפיד על הסימון הזה במקום ה-F, כי פה זה לא F, אלא צמצמנו אותה, או פשוט ראש קטן, כמו שאמרנו מקודם, מה להתקל לזה פשוט G, אני לא אסתבך עם הסימון הזה, אבל יאללה, בואו נזרום. F של X1 זה לא F של X2, והפונקציה אכן ה-ha. התחלנו עם מקורות שונים וקיבלנו תמונות שונות, לכן אם יש לנו פונקציה חד חד ערכית, העוצמה של התחום קטנה שווה מהעוצמה של הטווח, זו ממש ההגדרה. בניגוד לעל, שאמרנו שזה יותר משפט, יש לדבר כמובן בהרצאה, אבל אי שוויון מתוך פונקציה חד חד ערכית זו ממש ההגדרה של אי שוויון של עוצמות. אנחנו יודעים שהעוצמה של קטע פתוח כזה או אחר היא א' אפס, ולכן העוצמה של קבוצת המנה, א', סליחה, מה א' אפס? וא', ולכן העוצמה של קבוצת המנה היא לפחות א', זה מה שצריך למחוק, לא את הכל. סך הכל, קיבלנו שהעוצמה א' קטנה שווה מהעוצמה של קבוצת המנה, וגם בכתיב של מתמטיקאים העוצמה א' גדולה שווה מהעוצמה של קבוצת המנה, ולפי משפט קנטור שרדר ברנשטיין, שימו לב, חייבים כאילו לומר את זה, את השלוש מילים האלו. כמו שהדגשנו בהרצאה, זה מאוד לא מובן מאליו שאם עוצמה אחת גדולה שווה מהשנייה ולהפך אז הן שוות. צריך משפט עם שם מרשים והוכחה מפוצצת, כדי שזה יקרה, וזה המשפט וזה השם שלו, בראש הדבות. אז ולפי משפט קשב, נקבל שאכן, או לא אמרנו את זה, כן? נקבל ש, זה ממש שווה א'. שוב, החלק הקשה, אני לא מזלזל בחלק השחור. צריך לנסח כמו שצריך, ובטח בקורסים הראשונים, נופלים על, נופלות על זה נקודות, אין ספק. אבל החלק הקשה הוא החשיבה לפני, בטחון. אין לך להתחמק בזה. שאלות על מה שעשינו פה, חברים? אוקיי, אז אני הולך ברשותכם אל השאלה שנשלחה בוואטסאפ, לאחר מכן נשלחו עוד שתי שאלות בצ'אט, ואז נראה איפה אנחנו עובדים, אני צריך לסיים ב-12, יש לנו עוד שעה עגולה. אז השאלה הזאת, לא רשום איזה מבחן היא לקוחה, אבל זה ניקח מבחן, אני זוכר אותה, אני חושב שזה תשע"ח, אבל זה כבר יותר מדי מבחנים לזכור, אני חושב שאתה מפתיקה, אני זוכר, בטח שלא איזה שאלה הופיעה באיזה מבחן. אז מי ששלח את השאלה, אם הוא זוכר, אז יוכל לספר לנו, תהי אל קבוצה של ישרים במישור. זה תשע"ז מועד ב'. ע"ז אפילו. אוקיי, זמן, זמן רך שנהנים. תהי אל... מועד קיץ גם, כאילו. אוקיי, כן, לא רושם אפילו שזה קיץ, כי אצלנו די אוביוס שזה קיץ, אם זה לא היה קיץ, הייתי רושם את זה. קבוצה של ישרים במישור,
והצורה y שווה mx ועוד n, כלומר לא ישרים שמקבילים לציר ה-y, לא x שווה 4, בסדר? כלומר, זה רשום מפורש בשאלה, כלומר ללא ישרים שמקבילים לציר ה-y. כמו שם שנייה את השאלה, ואז נראה את הסעיפים שביקשו ספציפית, בתקווה שהוא שסעיפים לא קשורים זה לזה, רגע לא יש, יש עוד זה, אנחנו מסמן תהי D שמוכלת ב-4 חזקת 2, כלומר המישור, קבוצת כל הנקודות החיתוך של הישרים מ-L, ותהי M קבוצת כל השיפועים של הישרים מ-L. אוקיי, זה מה ששואלים אותנו. עכשיו יש פה ארבעה סעיפים. א', הוכיחו או הפריחו. אם M סופית, אז D בת מניה. הוכיחו או הפריחו. אם העוצמה של M זה א', אז העוצמה של D זה גם א', כן, גימל, אם העוצמה של M זה א', אז העוצמה של L זה א', עם רווח הנקודה של הגימל, ואחרון חביב, זה כבר רק הוכיח, לזה טרחתי לרשום את ההוכיח הפריחו בכל סעיף, ולא לרשום אותו בהתחלה פשוט, הוכיחו אם L בת מניה, אז D בת מניה. עכשיו, אם אני חושב שנייה לצ'אט, אז אני חושב פה את... לא, זה שתי שאלות שונות, ראיתי עכשיו, יש פה עוד שאלות. קיצר, בואו נעשה את השאלה הזו, ואז שלחו דברים בצ'אט, ואז אם נשאר זמן, נחזור למה שרשמנו פה מה ששלחתם בנוסף בוואטסאפ. יש פה אולי סעיפים יותר קלים מאחרים, כן? כל אחד שיחשוב על זה עכשיו, אבל בואו נתקדם בכל זאת לפי הסדר, אוקיי? אז נותנים לנו פה, M ו-N זה מספרים מ-R, נכון? כאילו, N זה גם מספר מ-R. כן, ישר במישור. אז כך. מה אתם אומרים? הוכחה הפרחה. יש לנו מספר סופי של שיפועים. אז קבוצת נקודות החיתוך היא בת מניה. נשמע הגיוני. כי זה אומר שאולי יש כאילו קבוצה סופית של ישרים, לא? לא, מי אמר לך, אם יש לך שיפוע... לא, אבל כדי שיש גם את N שמשפיע, אז אני חושב שזה... נכון. שזה לא בן מנה. אלא, את שומע, כך שני שיפועים, כאילו אפילו רק שניים, ותראה שכאילו יש לך אינסוף נקודות, יכול להיות, זה לא חייב להיות... אבל זה יהיה א' כפול מספר סופי, לא? לא, זה חייב א'. זה עדיין א'. אלא, כך שיפוע... יש לך ישר, ואז כך נגיד את השיפוע השני, אז כאילו כל הישרים שעם אותו שיפוע, בא יצא לך כאילו ישר שיש לו א' חיתוכים. כאילו כל הנקודות על הישר, מה זה? תחשבו שאתם לוקחים שני שיפועים בסך הכל, לא צריך יותר, לא יודע, אחד ושתיים, בסדר? אבל אתם יכולים לקחת את כל הישרים שהשיפוע שלהם אחד, וכל הישרים שהשיפוע שלהם הוא שתיים. אבל מספיק כל הישרים שהשיפוע שלהם אחד בשביל להוכיח את זה, לא? למה? אז אין חיתוך. החיתוך של כל הישרים שהשיפוע שלהם אחד עם הישר שתיים. נו, אז יש... אבל שוב, אבל... אבל זה שני שיפועים. אני, לא, אני מסכים, בסדר, אני מסכים. כי לא חייבים לקחת, הוא צודק, איתי,
לא יכולים לקחת לקבוצה אל את כל הישרים עם השיפוע הספציפי הזה. בהחלט אפשר, כן, אז בואו בפתרון, אז קודם אתם מסכימים ומסכימים שזה הפרחה, נתבונן ב... כן, נתהי, ניקח קבוצה אל שבה השיפועים הם 0 ו-1, 1 ו-2 אמרנו, מה זה משנה? למשל, הקבוצה הכולה, בסדר? כל הישרים, אני חושב את זה ככה בטיפ כזה טיפה לא פורמלי, כל הישרים מהצורה x ועוד n, וכל הישרים מהצורה x, שני x ועוד n, סבבה? לכל n כאילו, אני נוסיף את זה, כשn הוא... כשn הוא שייך ל-r, ופה כש... קדימה, בוא נעשה את זה, בוא נסמן את זה את פאטר יפה. בואו נסמן את הישר הזה באיזשהו סימון, בסדר? נסמן את הישר שמשוואתו, לא יודע איבד, שמשוואתו y שווה mx ועוד n, ב... לא יודע, ישר זה l, נכון? line. m, mn, סבבה? שיהיה מעלה איזשהו סימון לעבוד איתו. אז ניקח קבוצה L שבה השיפועים זה 1 ו-2, למשל, כל הישרים מהצורה עם שיפוע 1 ו-N, כש-N זה איזה מספר ממשי שאתם רוצים, כל הישרים שהשיפוע שלהם 1, וכל הישרים שהשיפוע שלהם הוא 2. אבל לא מספיק לך ישר אחד שהשיפוע שלו 2? מספיק, אבל מה אכפת לי? אני רוצה הפרחה, נכון? דוגמה אחת טובה. דוגמה אחת טובה, תפיל את הכל. אז החיתוך פה הוא ממש... תקנו אותי אם אני טועה, הוא ממש כל המישור, נכון? כאילו, כן, כל כן. נקודה, כל נקודה כלשהי, A ו-B במישור, היא חיתוך של ישר ששיפועו כלשהו, כן, לא ישר כלשהו, סמילה כלשהו, ישר כלשהו ששיפועו 1 עם ישר כלשהו ששיפועו 2. כן, אפשר גם ממש רוצים למצוא את הישרים המפורשים האלה, כן, מפורשות, אנחנו מחפשים ישרים שמקיימים את שהנקודה AB מקיימת את שתי המשוואות שלהם. כלומר, ישר מהצורה y שווה x ועוד איזה n1 ו-y שווה 2x ועוד איזה n2, שכשנציב בהם את הנקודה ab נקבל פסוק אמת, יעני b שווה a ועוד n1 ו-b שווה 2a ועוד n2. ואפשר לחלץ מפה את n1 ואת n2 כביטויים של b, נכון? זה לא כזה מסובך, פשוט מעבירים אגפים. הישרים המתאימים הם הישר ששיפועו 1 ואני מוסיף לו b פחות a, בוא נגיד שאולי גם בלי משוואות אפשר להבין שזה הישר המתאים, והישר שהשיפוע שלו זה 2x ועוד b פחות 2a. הישרים האלה, כלומר, אם שנייה מסתם אותם בסימונים שלנו, אלה המשוואות, אלה לא הישרים, אלא הישרים הם הישר 1 עם b פחות a ו-2 עם b פחות 2a. וואלה, הישרים האלה לכל a ו-b נחתכים בנקודה a-b, כמו שהסברנו עכשיו. כלומר, כתבת b פחות 1 במקום b פחות a. קבוצת נקודות החיתוך? כלומר, b קבוצת נקודות החיתוך? אני לא ארשום את זה עכשיו, כי הפסקתי באמצע את האדום, האדום צריך להתחיל מההתחלה כל הזמן, זה כל המישור כאילו, הכל נחתך כל הזמן. המישור זה א' פחות א'? א' כפול א', זה גם א', לפי כל המכפלה. ואז אנחנו יודעים שגם כל המישור הזה גם קטן מא' פחות א', אז זה יהיה קשה, לא? לא, לא צריך. אני אומר, אתה יכול להשתמש בו בכלל המכפלה. לא, אבל כאילו... הנה, אבל למה החלטת שדי ישר שווה
4 ריבוע, כאילו זה רק דוגמה ספציפית, לא? לא, למה? כל נקודה... אה, חסר לי פה 2, סליחה. כל נקודה במישור היא חיתוך של שני ישרים מפה. לא משנה מה השיפוע שלהם, אתה אומר. לא, השיפוע מראש הוא 1 ו-2. אוקיי. אבל יש ישר שהשיפוע שלו 1, וישר שהשיפוע שלו הוא 2, שהחיתוך שלהם יהיה הנקודה AB, לכל נקודה AB, ממש רשמנו את המשוואות שלהם מפורשות. אבל אתה יכול ישר לדלג ולומר ש-D שווה ל-R2? מה? מפה? כאילו, לדלג על מה? לא, לא, מי כלומר, ישר לומר ש-D שווה R2. כי זה לא כזה ברור המעבר הזה. למה לא? הראינו שכל נקודה ב-R2 היא ב-D. מצד שני, ברור ש-D מוכלת ב-R2, זה ממש חשוב. כאילו, יש פה החלה דו-כיוונית. כיוון אחד לא צריך לרשום, רשמו לנו אותו פה בתחילת, בנתונים. זאת הנקודה מ-R2 והראית שאפשר לסמן אותה לפי הישרים ואז היא ב-D. כן, נקודה שנמצאת ב-D. אבל יכלת לקחת נגיד את L1 להשאיר ככה ואת L2 לעשות L2-0 נגיד, ישר ספציפי, ואז יצא לך R. כן, זה גם היה מספיק. ונראה לי יותר פשוט לרשום את זה כך. ואז ממש זה פשוט ישר R2 ואנחנו ישר יודעים שזה א', אנחנו לא צריכים להתלבט יותר מדי. שאלות נוספות על הסעיף הזה, חברים? רק, אלעד, אם הייתי עושה את זה בדרך הזאת עם ה-L2-0, אז הייתי צריך להוכיח עוד משהו בנוסף? שוב, אתה רוצה להסביר ש-D היא א', נכון? נכון. פה ברור שהיא א', כי היא שווה לקבוצה שאנחנו מכירים. השאלה היא, האם... הקבוצה שמקבלים, כשהם בוחרים רק ישר אחד שהשיפוע שלו 2, או לחלופין, שיהיה סוף של 2 ואחד שהוא שיפוע 1, האם במצב כזה קל להסביר למה העוצמה היא א'? לא נראה לי קשה, אבל נראה לי יותר קשה ממה שעשינו פה, צריך לומר עוד משהו כנראה. ופה זה בא באמת על אוטומט, כבר מכירים את הקבוצה R2. למה זה אומר שהיא לא בת מניה? א' זה לא בת מניה, זה קטן שווה א' 0, זו ההגדרה של בת מניה, וא' זה גדול מא' 0. שאלות נוספות על הסעיף הזה, חברים? בית הרגע הוכחנו כזה, לא? מה? את בית, כאילו, אפשר להגיד שממש הוכחנו את זה עכשיו. לא, דווקא גם זה נראה לי הפרחה. תשים לב, אנחנו צריכים ישרים שעוברים כאילו בנקודות שונות. פה אתה יכול לקחת, ככה נסתם איזה נקודה שבא לך, לא יודע מה, ראשית, 0-0, וצובב את הישר, כאילו את כל הישרים האפשריים שעוברים ב-0. כל הישרים מהצורה y שווה mx, כן? אז נתבונן, אז לא רושם, שם זה ירשום. בואו נתבונן בקבוצה, בסימונים שלנו, כל הישרים מהצורה. רק ילד, מה זה M ומה זה M? מה זה M ומה זה D? שוב, M... לא, לא, למעלה, בבית. M ושיפועים? לא הבנתי את השאלה. מה זה, הנה, פשוט לא זכרתי מה זה M ומה זה D. זהו, בסדר, כאילו, זה מסומן למעלה, בסדר. אבל יש אין סוף שיפועים, כן. יש א' שיפועים. נכון, אבל D לא תהיה א', ואז זה הפרחה. אם מסתכלים על הקבוצה הזאת, M, כל שיפוע שאתה רוצה, שוב, אסור כאילו את הישר... אבל פשוט כאילו, באלף הוכחנו שגם אם M שווה 2, כאילו, יש לנו שתי שיפועים, אנחנו יכולים להגיד ש-D א'. כן, אבל זה לא, זה הייתה דוגמה, לא הוכחנו את זה. Okay. אי אפשר להוכיח עם דוגמה. פה למשל, נסתכלים על הקבוצה הזאת, כן? זו קבוצת כל הישרים שעוברים בראשית. למעט שוב, ישר שמקביל לציר ה-Y. אנחנו לא רוצים כאלה, נו נו נו. למעט X שווה X. יש פה R שיפועים, כן? קבוצת השיפועים פה זה פשוט R. זה ממש מה שרשמנו.
למה זה נכון? כאילו, זה אינטואיציה כן, אבל אתה לא צריך להוכיח את זה. זה רשום פה, כמו לוקח את כל השיפועים מ-R. קבוצת השיפועים, לאן שייך M השיפוע ל-R? כן, כן. M שווה R, כלומר, באמת הוא א' אפס, א', סליחה, אבל וואלה, החיתוך זה רק נקודה אחת, נכון? החיישרים נחתכים בנקודה אחת בלבד. הנקודה 0,0, או הראשית בעברית, כלומר הגודל של D הוא 1. הבנתי, דוגמה יפה, אלעד, דוגמה יפה. תודה רבה. כאילו נטו להיות יותר, נכון? אני יודע את החומר, אבל זה לא חשובה. למה X אסור שיהיה שווה ל-0? זה מה שאמרו בהתחלה. אבל אמרו שזה לא מקביל לציר ה-Y. ככה של-Y אסור להיות שווה ל-0, לא? לא, Y שווה 0 זה מקביל לציר ה-X, נכון? Y שווה 0 זה ציר ה-X. לא, אם... רגע, יכול להיות שאני מתבלבל. אם X שווה ל-4, אז זה מקביל לציר ה-Y. נכון. נו, אז מה הבעיה ש-X יהיה שווה ל-0? זה ממש ציר ה-Y. Y שווה 5 נגיד? זה לא מקביל לציר ה-Y. Y שווה 5? לא, Y שווה 5 מקביל לציר ה-X. נכון. אנחנו לא רוצים ישרים שמקבילים לציר ה-Y, זה מה שביקשו בשאלה. ישר שמקביל לציר ה-Y הוא מהצורה X שווה משהו, ו-X שווה 0 זה הישר שמקביל לציר ה-Y, זה ציר ה-Y בעצמו. הבנתי, אוקיי, נכון. אנחנו לא רוצים אותו, אנחנו אומרים שהוא לא נמצא שם. שוב, זה רק הניסוח בעברית דורש את ההערה הזאת. פה הוא לא רשום. אבל ציר ה-Y לא מקביל לעצמו. למה לא? כל ישר מקביל לעצמו. אבל יש ביניהם חיתוך שזה כל הישר. לא, מקביל זה שיש להם אותו שיפוע. אז זה יכול להיות כאילו כמו ציר ה-Y וציר ה-Y נחשב מקביל כאילו? כן, כל הישר... בתיכון הגדרנו מקביל כאילו שאם יש לנו נקודות חיתוך, אבל זה לא נראה לי עובד. בתיכון לא עושים דברים. סעד, אבל מה זה אומר? הוא בפרט D לא שווה לאלף, כאילו את החלק הזה לא הבנתי. מה העוצמה של D? פה זה 1. נכון. אז זה לא 2, וזה לא 5, וזה לא א' 0, וזה לא א'. לעובדה שהעוצמה של D שונה מ-1, יש הרבה פרטים. הפרט שחשוב לנו כדי להפריך זה שזה לא א'. לכן רשמנו אותו. אוקיי. אבל בתכלס, אם אני אקח, נגיד, א', אני יכול להראות שיש מקרה ש-D שווה לאלף, לא? יש מקרה אבל כזה? אנחנו רוצים להוכיח לכל פעם... לא, אבל אני שואל אם יש מקרה כזה בכללי. כן, הנה, המקרה הקודם. מן הסתם יש מקרה כזה, בטח. הנה, המקרה שעשינו באלף. אבל אנחנו מדברים פה על טענה כללית, שצריך להפריך אותו. אלא, טוב, אז זה נטו להיות את זה. כאילו, אין לך פה איזו שיטה, או שפשוט לראות את זה. צריך לדעת טוב מאוד מה מדובר כשדברים על עוצמות ועל ישרים וצריך לתקוף את השאלה עם הידע שלנו, כן? אז נבחנים על הידע שלכם. לא, אבל בית גם תיכוניסט כאילו שלא למד את זה יכול לעשות. לא, אתה פשוט אומר... לא, אני לא חושב ש... צריך להסביר מה זה א', מה זה א' אפס וכן הלאה. שאלות נוספות על הסעיף הזה, חברים? לא. טוב, בואו נסתכל על ג', השיפועים זה א', אז הישרים זה א'. טוב, זה הגיוני, כן? אם יש א' שיפועים שונים, קל וחומר שיש א' ישרים שונים. אפשר להגיד שיש יותר, אבל היותר זה א' כפול א' העינים, וכאילו זה עדיין יישאר א'. כן, אז בהחלט זה נראה כמו הוכחה, מעבר לקומון סנס של... אם יש שלושה סעיפים של הוכיח הוכיח, אחד יצא את הוכחה, אבל פה באמת זה מאוד הגיוני, הרי יכולים, אינטואיטיבית, כמו שאתה אומר, יש יותר ישרים משיפועים, כי יש, לאותו שיפוע יכול להיות כמה ישרים שונים. כן. אז הוכחה... רק איך כותבים את זה? אנחנו... מה זה? לא, בסדר, תכתוב. בואו נראה, אז מה אפשר לעשות? אפשר לשלוח כל ישר לשיפוע שלו, נכון? אז הוכחה, שוב, למה הוכחה? אני רושם את זה בצבע אחר. זה בצבע פורפל. אם יש א' שיפועים שונים, קל וחומר שיש
א', ישרים שונים. ממש צריכה לבוא הגדרה דוחה פורמלית, ושוב, לא יודע אם דחוף לחפש פונקציה חד חד ערכית ועל מ-L ל-M, מספיק למצוא קנטור של דבר של שני הכיוונים. מה זה? אפשר רק על, ואז כאילו להגיד שגם ככה L חייבת להיות קטנה מאלף, מאלף. בסדר, זה מה שגם צריך להסביר, כן? דבר מהטום. יש לפחות א' שישרים, כאילו, זה א' או יותר. אבל שוב, יש א' זה, כן, יש שלושה סטודנטים, זה נכון גם שיש עשרה, כן? לפחות זו מילה שבדרך כלל לא צריך לרשום. אז מצד אחד, נגדיר פונקציה שהולכת מ-L ל-M, מקבוצת הישרים לקבוצת השיפועים, שפשוט כל ישר ילך לשיפוע שלו. הפונקציה היא על, ממש שהוא לפי ההגדרה, כן? הרי M היא ממש קבוצת השיפועים של הישרים מ-L, לכל מספר ב-M יש ישר מ-L שהוא השיפוע שלו, אז F היא על, ולכן העוצמה של M קטנה שווה מהעוצמה של L, כלומר, לפי הנתונים בשאלה, M זה א', כן? צריך להוכיח ש-L זה א'. אז כלומר, העוצמה של L גדולה שווה מ-א', מצד שני, איך אני מגדיר משהו על מקבוצה שהיא א' ל-L או חד חד ערכי? בוא נשלח את L פשוט לכל ישר מוגדר על ידי שני מספרים, נכון? M ו-N. אז כל ישר אפשר לשלוח לזוג הזה, M פסיק N. אז מצד שני נגדיר איזושהי פונקציה G, straight G, הומי, מ-L ל-4 ריבוע על ידי F של L M פסיק N, שיהיה הזוג M פסיק N. לא. מה לא? זה לא יכול להיות, זה צריך להיות זאת אחרת? G. למה G חד חד ערכי? אז G חד חד ערכי. אה, זה ל-R קרוס R, כאילו. שאתה כותב 4 ריבוע לזה כפולה? כן. R כפול R. מה זה 4 ריבוע? זוגות של מספרים מ-R, מכפלה קרטזית, כן? ככה מסמנים גם בליניאר, R בחזקת. אז G היא חד חד ערכית, למה? כי אם אתם לוקחים שני ישרים שונים, יש לכם L, M1, פסיק, או בוא נעשה הפוך, בוא נעשה את זה, נתחיל משוויון. אם G של M1, N1, שווה ל-G של L, M2, ו-N2, אז מקבלים שלפי ההגדרה של G, M1, N1 שווה ל-M2, N2, וזה אומר, לפי הגדרה של שוויון בין זוגות סתורים, ככה יצאנו לזוגות סתורים בתחילת הרצאה 4, ש-M1 שווה M2 ו-N1 שווה N2. זה יהיה בעברית, זה צפוי שיהיה בעברית. חודה. M1 שווה M2 ו-N1 שווה M2, לכן לישרים LM1 ו-N1 ו-LM2 ו-N2 אותו שיפוע שזה ה-N ואותה נקודת חיתוך מציר ה-X שזה מה שנקבע על ידי ה-N, לא, סליחה, זה אותה חיתוך מציר Y, סליחה, ה-N אותו שיפוע, אותו חיתוך עם ציר Y זה אותו ישר, נכון? כי ישר נקבע על ידי נקודה ושיפוע. אז לישרים יש את אותו שיפוע ואותה נקודת חיתוך עם ציר ה-Y ולכן הם שווים. ואלעד, איך חשבת להגדיר את הפונקציה G ככה? רציתי משהו אינטואיטיבית יותר גדול מאל. אני מסתכל על איבר ב-L, L קטן, מוגדר עם שני מספרים, M ו-N. בואו נשלח אותו לשני מספרים, זוג של M ו-N. זה מאוד דומה לאיך שהוכחנו עם קנטור שרדר ברנשטיין, לא יודע מאוד, זה דומה אבל אין ספק, לאיך שהוכחנו עם קנטור שרדר ברנשטיין את העובדה שהעוצמה של Q זה א' אפס.
מצד אחד N מוכל ב-Q, בסדר? מצד שני, כל שבר M חלקי N, שלחנו למספר ב-Z כפול N, M פסיק N. זה לא היה על, זה היה אחד חד ערכי, אבל אז הספיק לנו. אז גם פה, כל איבר ישר בו, בקבוצה L, מוגדר על ידי זוג מספרים, יאללה, שילך לזוג הזה. מכיוון שעצם ההגדרה של ישר תלויה בזוג המספרים האלה, הפונקציה די על אוטומט, כמו שרשמנו עכשיו מפורשות, היא חד חד ערכית, הרי זה מה שמגדיר את הישר. משני ישרים שונים, שני אלה בהכרח יהיו שונים. שאלות על מה שרשמנו פה בסעיף הזה, חברים? כל מה תשגיחו שאני לא... מה היה צריך להוכיח? היה צריך להוכיח שאם העוצמה של M היא א', גם העוצמה של L היא א'. זה אכן מה שהצלחנו לעשות בכבוד. למה? כי לפי קשב? כן, בוא נרשום את זה עכשיו, יאללה שיהיה. אז לכן העוצמה של L, העוצמה של L קטנה שווה מהעוצמה של 4 ריבוע, שכמו שכבר הזכרנו באחד הסעיפים הקודמים, אנו יודעים שמדובר באלף. וסך הכל לפי קשב נקבל שבאמת L זה ממש אלף. כמו שרצינו שיהיה. עכשיו שאלות נוספות, לפני הסעיף הבא, הסעיף האחרון. אוקיי, אז בואו נתקדם. הסעיף האחרון, מה היה רשום שם? הוכיחו, כן. אם L בת מניה, אז D בת מניה. זה אפילו רבו איתנו, מראש אמרו תוכיחו. לא יודע אם זה מעודד, כי זאת אומרת שזה כנראה אולי יותר קשה. אבל בואו נוכיח את זה. נתון ש-L בת מניה, נוכיח ש-D בת מניה, ובואו נעשה את זה לאט ובזהירות. למרות שזה לא נראה כזה מורכב. כן, הרי אם יש מספר בין מניה של ישרים, אז מה... כמה כבר הם יכולים לחתך אחד עם השני? שוב, כשאנחנו חושבים על החיתוך, כי על החיתוך כמובן של שני ישרים שונים, החיתוך של ישר עם עצמו זה כל הישר, זה כבר א', זה לא, לא המקום, זה לא הדיון, אלא החיתוך הוא בין שני ישרים שונים. אז ישרים לא חייבים, מאל לא חייבים להיחתך, אבל גם אם נחתכים זה כאילו או מכפלה או ייחוד, צריך לרשום את זה כמו שצריך, של קבוצות בנות מניה. אפשר לחשוב על זה גם ככה, לא? כי לכל ישר, לכל שתי ישרים, יכול להיות מקסימום או נקודת חיתוך אחת. כן. אז כאילו נגיד נלך על המקסימום שלכולם יש נקודת חיתוך, זה יהיה, זה לא יהיה א' אפס כפול, זה יהיה א' אפס כפול א' אפס, או שאני מתבלבל? לא, צריך טיפה לדייק, כי בת מניה יכולה להיות גם סופית, אבל זה פחות יותר הכיוון. לא, אני אומר נלך על המקסימום ואז אתה עושה כאילו קטן שווה. ואם זה קטן שזה... כן, אבל צריך לרשום את זה שנייה יותר פורמלית, כלומר, לומר שאפשר לחשוב על D ככה, כן? כל נקודה ב-D היא חיתוך של שני ישרים מ-L, בסדר, אז לכל A פסיק B ב-D קיימים, לא יודע, L1 או LA ו-LB, לא, L1 ו-L2 ב-L כך ש... AB זה החיתוך שלה, כן, כך ש-AB היא נקודת החיתוך שלה. עכשיו צריך טיפה להיזהר. כאילו מתבקש עכשיו להסתכל על המכפלה של L כפול L, על זוגות של ישרים, ולשלוח אותם לאיזושהי נקודת חיתוך ב-D. אבל יכול להיות שישרים לא נחתכים בכלל, נכון? אז צריך לראות איך בדיוק איך מתגברים על הבעיה הזו, צריך פשוט לסבן את זה פורמלית, אבל צריך, כדי שבאמת הפונקציה הזו תהיה מוגדרת היטב. כן, אז כעת... אותו גם אם לא נחתכים, כעת זה ממש יש פחות. כן, אבל פורמלית, אם אני רוצה להגדיר פונקציה, אז
זה בעייתי. אי אפשר להגיד, אוקיי, בוא נניח שהמקרה שלנו זה שכולם נחתכים, ואז לעשות את זה, ולהגיד שאם פחות נחתכים, אז יש פחות, בהכרח זה חייב להיות קטן. להגיד פחות וכן הלאה, זה הכל נשמע אינטואיטיבי נכון, ואני מסכים, אבל זה לא פורמלי. כי להוריד דברים מקבוצה, זה לא, צריך להיזהר. אז בוא נסגר על הקבוצה L כפול L. אבל אלעד, להוריד דברים מקבוצה לא יכול לגרום לקבוצה להיות יותר גדולה. נכון, בגלל זה אני אומר, כל הדברים האלה שאתם אומרים פה, ואתם לא אמרתם אותם לפני דקה, צריך לומר אותם. צריך לבחור איזושהי דרך, שבו אומרים את כל הדברים באופן מסודר, כדי שהפתרון יהיה פורמלי ותקבלו עליו את כל הנקודות. אז אני מסתכל על הקבוצה L כפול L. אם הקבוצה D ריקה, בסדר? סיימנו. אוף דה רקורד, כן? אם זה אפס, אז בוודאי שזה בן מניה. אם הקבוצה D ריקה, בוודאי שהיא בת מניה. D ריקה, הכוונה היא שהישרים פה ב-L בכלל לא נחתכים. כולם ככה מקבילים זה לזה. בוודאי שהיא בת מניה, וסיימנו. אחרת, קיימת איזושהי נקודה, כלשהי, אפילו שם קיימת, A, B, ששייכת ל-D. בוא נקרא לו A באות אחת, אלפא, בטא, לא יודע, אני חושב שיש לה ב-A, B כפל ל-D כזה. אלפא, בטא, בסדר? נגיד לא חסרות אותיות, או בלטינית, או ביוונית. תכף, גם בקורס הזה בעברית יש קצת א' וזה, כדי לסמן דברים. אז קיימת איזושהי נקודה ב-D. עכשיו נגדיר... כן, זה מה שאני רוצה. נגדיר פונקציה F מ-L כפול L ל-D באופן הבא. אני ארשום את זה ככה בכתיב מתמטי, ואולי אני גם אומר בעברית. אני מכניס לפה זוג ישרים. לאן הם הולכים? נעשה את זה בלי התאמה, פונקציה מפוצלת. אם יש ביניהם חיתוך, ושוב, חיתוך בין ישרים, כמו שהעירו יפה, לא יכול להיות יותר מנקודה אחת. יצא שלושה מקרים. אבל אם אין להם נקודת חיתוך, הפונקציה תהיה לא מוגדרת. בגלל זה אמרתי, בוא נסתכל על המקרה שבו יש, שבו יש עוד נקודה, ונשלח אותה לשם. ככה. אז קודם כל, אם L1 ו-L2 שווים בטעות, זה אותו ישר, בהחלט זה יכול לקרות ב-L כפול L, נכון? שם את כל הזוגות האפשריים, שלחו לנקודה הבעייתית הזאת, אלפא בטא. ואם בטעות אין להם חיתוך, אני אסמן את זה ככה, L1 חיתוך L2 קבוצה ריקה, אז שגם הלכו לנקודה אלפא בטא. ובמקרה המעניין בעצם, שבו יש להם חיתוך, יש להם חיתוך, ושוב, אני מראש יכול לרשום שחיתוך שלהם הוא נקודה, כי חיתוך של ישרים, של בין נחתכים הוא נקודה, אז אני אלך לנקודת החיתוך. אבל אלעד, אלפא ובטא זה סתם נקודה שאתה שולח אליה? כלשהי. איזושהי, הרי הבעיה היא כזאת, זוג ישרים שנחתכים לפי הספר, שהלכו לנקודת החיתוך שלהם. אבל מה עם ישרים שלא נחתכים, או אותו ישר פעמיים? הרי זו פונקציה, הם צריכים ללכת לאן שהוא. אז האן שהוא הזה, לא משנה מי הוא, אני קבע אותו שרירותית, איזושהי נקודה שיש בקבוצה. כדי לומר שיש נקודה בקבוצה, אני קודם כל צריך להתייחס בנפרד למקרה שהקבוצה היא ריקה. זה מאוד לא דחוף, כי בת מניה. זה לא חד-חד ערכי, ממש לא. ישרים שונים יכולים להיחתך באותה נקודה. כן, בהפרחה של סעיף ב', אין סוף ישרים נחתכו באותה נקודה. אבל זה כן העל. כי כל נקודה ב-D היא חיתוך של שני ישרים. זה מכיוון שכל נקודה ב-D היא חיתוך של שני ישרים, כמו שרשמנו, F היא על. אז בתכלס מספיק חלק הלמטה, לא? אתה כאילו מוסיף את זה רק כדי שזה מוגדר, יותר. כן, שוב, הלמטה זה כאילו האינטואיציה. כל זוג ישרים שהלך נקודת החיתוך שלו. אבל כן. פורמלית אמרתי, יש פה תיקון לעשות. בהחלט אפשר לחשוב על פונקציה אולי הפוכה, או תיקון מעט שונה, אבל אם זה פונקציה, היא צריכה לומר מה קורה לכל זוג ישרים.
גם אלו שלא נחתכים וגם אלו ששווים זה לא זה. לא, אבל מה שאני אומר זה שזה לא מוסיף לנו, זה רק כדי שזה יהיה מוגדל, נכון? זה לא עוזר לפתור את השאלה. מה זאת אומרת? זה חלק קריטי מפתרון של השאלה. לא, נכון, אבל זה לא מוסיף לנו דברים, נכון? זה לא מוסיף לנו נקודות, כאילו. לא כך הבנתי. הרי זה לא מוסיף לנו נקודות שיהיו, הרי זה נשלח לך נקודות, נכון? נשלח לך נקודה. כל זוג ישרים נשלח לנקודה ב-D, כן. נכון, אז זה לא מוסיף עוד נקודות, זה פשוט כדי שהפונקציה תהיה מוגדרת. כן, שוב, מה זה מוסיף נקודות? הנקודות ב-D, יש את הנקודות ב-D. אני לא מוסיף לנקודות חדשות שלא היו שם. לא, כאילו, מוסיף לה לשלוח לנקודות אחרות. לא, אין סיבה. כן, כן. אז L כפול L גדול שווה מ-D. כעת, מכיוון ש-L בת מניה, לפי משפט שהזכרנו בהרצאה, גם המכפלה הקרטזית שלה עם עצמה, או באופן כללי, מכפלה הקרטזית של שתי קבוצות בנות מניה היא בת מניה. אז גם L כפול L בת מניה, כלומר לפי ההגדרה של בת מניה זה אומר ש-L כפול L קטנה שווה מבחינת העוצמה שלה מ-א' אפס. מכאן מה אני יכול להסיק? אמרנו שאי שוויון, אי שוויון של עוצמות הוא טרנזיטיבי במובן מסוים, זה לא מת יחס, נכון? אבל המילה בהחלט במקום. מקבלים שהעוצמה של D קטנה מ-א' אפס, מה שאומר שהיא באמת בת. אלעד, אתה יכול להסביר למה זה על רק שוב? כל נקודה ב-D מוגדרת להיות חיתוך של איזה שהם שני ישרים מ-L. אנחנו מסתכלים עכשיו על כל הזוגות האפשריים של ישרים מ-L. אז כל נקודה ב-D שהיא חיתוך של איזשהו זוג כזה, מן הסתם תופיע פה, הזוג הזה ילך אליה. אבל נגיד אלפא ובטא לא בהכרח יהיה, לא? אם יש לי קבוצה של ישרים שתמיד יש חיתוך. שוב, ברגע שיש חיתוך, אני בוחר קבוצה, נקודה מסוימת בקבוצה, שאליה אני שולח את כל הישרים הבעייתיים, אלו שאו זהים זה לזה או שאין להם חיתוך. ואם אין ישרים בעייתיים? מה זה? ואם אין ישרים בעייתיים? אז בסדר, אז אם זה לא קורה, אם התנאי לא מתקיים, גם התוצאה לא מתקיימת. אוקיי. נשאר, כי זה. אבל למה דווקא יותר קל לך ללכת מ-L קרוס L ל-D? לא ממש בהכרח יותר קל, אמרתי, זאת דרך אחת לנסח פורמלית את מה שאנחנו צריכים לעשות, כולל התגברות על הבעיה. על זה שאולי יש ישרים שאין להם חיתוך או משהו כזה. מצד שני, איך הייתי מגדיר פונקציה מ-D ל-L כפול L? מה אתם מציעים? איך הייתי שולח נקודת חיתוך לשני ישרים? מפתה להגיד, כל נקודה AB תלך ל-L1 פסיק L2, שהחיתוך שלהם זו הנקודה AB. לא, אבל זה יכול ללכת לכמה ישרים. בדיוק, ואז זה לא יהיה פונקציה. לכן זה נראה לי יותר בעייתי מלהגדיר את מה שאני עשיתי, כן? מתוך כמה זוגות של ישרים לבחור אחד שרירותית, שוב הוא צריך לשלוף מהכיס את הקלף של קסומת הבחירה, וחבל להתעסק בקקע הזה אם אפשר שלוותר עליו. בהחלט אפשר לוותר, כמו שפשוט הולכים בכיוון ההפוך. רגע, מה זאת אומרת להתעסק בו? למה זה קשה? אתה לא יכול פשוט לכתוב לפי קסומת הבחירה ניתן לבחור, וזהו? לא, זה לא כזה פשוט. אתה רוצה לרשום מפורשות את הפונקציה שעושה את מה שאתה רוצה שתעשה, להסביר מפורשות למה היא חד-חד ערכית, כן? עכשיו נתחיל להתנסח לפי קסומת הבחירה, אני יודע להסביר שיש כזאת, אני לא יודע לרשום אותה מפורשות, זה מורכב. קשה לי לראות מישהו רושם פתרון כזה ומקבל את הנקודות כמו שצריך. אם אני כן רוצה לכתוב פתרון כזה, איך אני עושה את זה? מה אני כותב? אז שוב, זה נראה לי משהו שחבל להיכנס אליו, אז אני לא רוצה להיכנס אליו. תזכרו תמיד, למה ללכת קשה אפשר ללכת קל? זה נכון, בהרבה מקומות בחיים, אבל בעיקר במתמטיקה. כי מתמטיקה היא, סברת המחדל הזה קשה, אז חבל להקשת על עצמנו יותר, באמת. שאלות נוספות על מה שעשינו בתרגיל הזה, חברים. אתה יכול רק להסביר, בתוך, בהגדרה של הפונקציה בדלית, אז
הרי הגדרת את כל המקרים, כאילו, או שזה הרי מתלכדים, אם מתייחסים לזה כמו אנליטית, או שאין להם שום פתרון זה, אז למה שאין להם אף פתרון, אתה עדיין משאיר את זה כנקודה? בקבוצה D יש רק נקודות. כל זוג מהקבוצה L כפול L, מכיוון שהפונקציה שולחת את זה לקבוצה D, חייב ללכת לאיזושהי נקודה. כשהישרים נחתכים, אז שילכו לחיתוך שלהם, ואז הפונקציה תהיה על, כי כל נקודה חיתוך מתכסות. אבל כשהם לא נחתכים, או שהם אותו ישר, שילכו לאיזושהי אחת ספציפית. מחקרתי לאלפא פלוס בטא. אוקיי. אלפא בטא עצמה היא גם כאילו חיתוך של שני ישרים, לא? רעיון. כן, אוקיי, בסדר. יש אצלם שני ישרים שאליהם זה באמת מגיע. שאלות נוספות על מה שעשינו פה? אלעד. כן. אפשר לעשות את המבחן, את השאלה הבאה מהמבחן של שנה שעברה? כן, כן, זה השאלה הבאה בתור. שאלות נוספות על השאלה האחרונה שפתרנו, לפני שמתקדמים לשאלה הבאה. אוקיי, אז בואו נלך על השאלה הזאת. זה תש"פ, מועד ב', זו שאלה 4. אני רוצה רגע שוב את כל הסעיפים, עד לסעיף המעניין. אני מקווה שהסעיפים לא כך קשורים אחד לשני. אז יהיו איזה שהם שני מספרים ממשיים שקוראים להם CX ו-CY. על R כפול R, כלומר על זוגות של מספרים, מה שקראנו לו בתרגיל הקודם R בריבוע, נגדיר יחס שקילות R על ידי הכלל המעניין הבא, מתי זוג של זוגות נמצא ביחס R, אם ורק אם המקסימום מבין ההפרשים A פחות CX ו-B פחות CY שווה למקסימום מבין ההפרשים C פחות CX ו D פחות C, Y. כלומר, נתונים לי שני מספרים, נתונים לי שני מספרים, CX ו-CY, הם קבועים, ועכשיו, אני לוקח שני זוגות ובודק מה ההפרש בין הרכיב הראשון ל-CX, בין הרכיב השני ל-CY, לוקח את המקסימום מבין שניהם, אם בשני הזוגות המקסימום אותו מקסימום, אז הזוגות מתייחסים זה לזה, אם מקסימום לא שווה, אז זוגות מן הסתם לא מתייחסים זה לזה. בנוסף, נתון שמתקיים הדבר הבא, כמה זוגות אומרים לנו שייכים ולא שייכים, בואו נראה מה במי. הזוג 7 מינוס 4 מתייחס לזוג, כל שם זוג שייך, בואו נשאר זה עם R, כמו שהם רשמו, מתייחס לזוג מינוס 5 מינוס 6. עוד נתון, הזוג 5 מינוס 4, בעברית, זה מאוד צפוי אבל בסדר, הזוג 5 מינוס 4 לא נמצא במחלקת השקילות של הזוג מינוס 5 מינוס 6. אבל עד מי זה CX ו-CY? פרמטרים, לא? לא נתון, לא נתון, זה כולה זה הקטע בשאלה, אם זה היה נתון שני מספרים וזה היה די קל לפתור אותה, והזוג מינוס 5 מינוס 6 לא שייך למחלקה של 7 מינוס 4. כאילו רוצים שנמצא אותם? בוא נראה מה הסעיפים, רגע, קודם כל זה לקחנו את השאלה. זאת השאלה, אלו הנתונים. עכשיו בסעיף א' אומרים מצאו את CX, אם זה אפשרי, אם לא, הוכיחו זאת. אוקיי? תסבירו למה הנתונים. אם אחרי זה יש משהו עם CX ו-CY, כי אם כן אז כנראה צריך למצוא את זה.
אז אני אומר, עכשיו אני רושם גם את שני הסעיף ב' נתון בנוסף כי לכל A ו-B ב-R כולר קיים איזשהו זוג CD ששייך למחלקת השקילות של AB וההפרש בין האיברים הוא 6 C פחות D זה 6 אז ביצעו את CY אם זה אפשרי אם לא, אז הוכיחו מי שאלת שאלה, ביקש שנעבור דווקא על סעיף ב' אני יכול לרשום מה התשובה של סעיף א' השאלה אם צריך ממש גם את ההוכחה של סעיף א' כדי לראות, כדי לפתור את סעיף ב' מה? אני ביקשתי את השאלה ולא הצלחתי גם את א' אז בואו בזמן שנותר נעבור על שני הסעיפים לפי איך שעכשיו נראה כנראה שבזה נסיים אז בואו ננסה שנייה טיפה להבין אולי מה בכלל קורה פה, כן? מה זה בכלל, איך נראה בכלל מחלקת שקילות של איבר כלשהו לא מזיק לצייר את זה, למרות שאולי אפשר גם בלי אז איך נראית מחלקת שקילות? של AD מה זה בעצם אומר על C ו-D ששייכים למחלקה הזאת כן? אז קורה שרשום את זה מתמטית שנייה C פסיק D שייך למחלקת השקילות A פסיק B מחלקת השקילות A פסיק B אם ורק אם מתייחסים זה לזה אם ורק אם הדבר הזה קורה כל מה שזה לא יהיה עכשיו, המקסימלי מבין שני איברים זה באופן מפתיע או אחד או השני אז בסך הכל, כמה אופציות באמת יש פה כשאני מסתכל על השוויון הזה? ארבע אנחנו לכאורה מדברים פה על ארבע אופציות כן אבל אם טיפה מסדרים את זה אולי אפשר לחשוב על זה באופן אחר מעט יותר פשוט ושקול למה אני מתכוון? המקסימום הזה הוא כאילו במרכאות נתון לי נכון? הרי אני רוצה למצוא את מחלקת השקילות של AB מבחינתי AB אני מכיר עכשיו מתוך זה בואו ננסה למצוא את מה זה אומר על המקסימום הזה כן? אז למקסימום הזה אולי נקרא באיזשהו שם בואו נסמן את המקסימום הזה אדמה, A, בסדר? הוא כל הזמן אותו דבר כי A ו-B כרגע הם מספרים קבועים אני מחפש את המחלקת שקילות של הזוג שלהם אני מחפש את מה זה אומר על C ו-D כן? אבל A ו-B נתונים לי אז נקבל שהמקסימום הזה שווה ל-A ואולי לא נקבל את הכיוון של נמשיך מקבלים ש-A שווה למקסימום הזה ואם A שווה למקסימום הזה זה אומר שזה דברים או דבר אחד, או ביניהם, או שהוא המקסימום שווה ל-C פחות CX, או שהוא שווה ל-D פחות CY. הרי המקסימום הוא לא על אינסוף דברים, הוא בין שניים. אז או ש-A שווה לדבר הזה, או יותר נכון שדבר הזה שווה ל-A, אם כבר נסח את זה בלי כיוון שאתה קל לראות, או, שאני רושם ככה, בכתיב מתמטי, שדבר הזה שווה ל-A. מה זה אומר, לפי ההגדרה של ערך מוחלט? למה זה משתנה לעברית כל הזמן, למרות שאני לא רוצה? לפי ההגדרה של ערך מוחלט, מה זה אומר ש-C פחות CX שווה ל-A? כאילו, אתה יכול לפצל את זה, מה? ש-A חיובי. ואני מסכים, כן, אותו אני מכיר, אני רוצה להסיק על הסיב, אז עכשיו אני חושב סיפה אחרת שנראה את זה אולי יותר טוב כן, אז כלומר, אנחנו בעצם הגענו למסקנה הבאה
הגענו למין שוויון כזה. למה שווה הקבוצה AB? איזה איברים CD נמצאים פה? נמצאים פה כל הזוגות CD, ככה שהמקסימום שווה ל-A, או אם כבר בא לכם, זה או זה שווה ל-A. אני יכול אז לרשום את זה בתור שתי קבוצות, נכון? כל ה-CD שמקיימים את התנאי הזה, או כל ה-CD שמקיימים את התנאי הזה, נכון? ההגדרה של איחוד זה בעצם הקשר הזה שלנו פה. ועכשיו מה שרוצה להדגיש זה שנשים לב. את ההגדרה של ערך מוחלט. C פחות CX שווה ל-A. רגע, אולי שנייה, אני רגע, שנייה, רוצה אולי... רגע, אולי... אולי אני צריך לרשום פה עוד איזשהו תנאי. לא, לא, סליחה, זה לא, זה לא, פה טעיתי, זה לא אם ורק אם, נכון? אם למשל המקסימום הזה הוא 1, סבבה, ה-A זה 1, סתם של מספר שיהיה, ואז זה 1 וזה 2. אז זה לא טוב, אנחנו רוצים שהמקסימום יהיה 1, לא ש-1 במי יהיה 1. יש פה, זה לא אם ורק אם בכיוון הזה, אז פה בהחלט טעיתי. אז פה, שמתי לב משהו המסריח לי, לא ששמתי את השוויון הזה, עכשיו שמתי לב מה מסריח. אז עכשיו אני אשאול פה שנייה, כלומר, כל הנקודות CD, כך שהמקסימום הזה שווה A. עכשיו המקסימום הוא אחד משניהם. ועכשיו יש לנו שני מקרים, ואני רוצה שנרשום אותם בזהירות, ולא נתפרע עליהם כמו שעשיתי את זה יותר מדי מהר. אז יש שני מקרים. מקרה שבו זה שווה A, ואז זה קטן מ-A, נכון? כמובן גדול שווה 0, זה ערך מוחלט. קטן מ-A כי זה המקסימום. המקסימום זה A. אז אם זה המקסימום, השני קטן יותר ממנו. מקרה, בואו נספר אותם אפילו. זה מקרה אחד, וזה מקרה שני, שבו דווקא זה שווה ל-A, ואז השני קטן יותר ממנו. 0 קטן שווה מ-C פחות CX, שגם הוא קטן שווה מ-A. ועכשיו השאלה שלי, מה קורה בכל אחד מהמקרים האלו? כן? אז במקרה הזה, C פחות CX שווה A, ורק שתי אפשרויות. פירושו, או ש-C זה CX, ועוד A, או ש-C זה CX פחות A. רגע, אלעד, מה היה ה-CX? מה היינו רוצים להוכיח בסוף? שואלים האם אפשר למצוא את CX, ואז בהינתן עוד נתון, האם אפשר למצוא את CY? אז כנראה שצריך להבין שנייה איך נהיית מחלקת שטויות בכלל, כדי להבין מה הנתונים פה אומרים לי. אחרת אנחנו לא נצליח לדעתי להתקדם. אז כדי להבין מהמחלקת שטויות צריך לעבוד פה, כי היחס הוא די מורכב עם ה-CX וה-CY האלו. אז המקרה הראשון שבו המקסימום שווה ל-A הזה, זה או ש-C פחות CX שווה A, ואז השני קטן יותר מ-A, שוב זה מקסימום, אז השני קטן ממנו, או הפוך. אז אם C פחות CX שווה A, יש ל-C שתי אופציות. או שהוא CX פחות A, או שהוא CX ועוד A. אין ברירה אחרת. הדבר הזה אומר, מה זה אומר על D? זה אומר ש-D נמצא או בין CY ועוד A, או בין CY פחות A. שוב הגדרה של ערך מוחלט, כלומר מדובר באיזו קבוצה? מדובר בקבוצה כל האיברים מהצורה אם במקום C יש לנו CX פחות A, רגע, CX פחות A ו-D, כש-D נמצא בין C מינוס Y פה,
או הפוך. כל האיברים מהצורה C, X, למה A קטן רשמתי? כי זה A גדול אצלי. C, X ועוד A, כשהאיברים האלו נמצאים פה, תכלס אני מרשה לעצמי לרשום את זה בקבוצה אחת, כלומר, לרשום את זה ככה. כל הנקודות מהצורה, C, X פחות A פסיק D, או C, X ועוד A פסיק D. כשה-D נמצא בין שני אלה. באופן דומה, איך תראה הקבוצה הזאת? כל האיברים מהצורה C ו CY פחות D, פחות A, כש-C שלנו, כמובן גם C ו-C, Y ועוד A, כש-C שלנו נמצא בין C, X ועוד A ל-CX פחות A. הקבוצה שלנו זה איחוד של שתיהן, כן, מחלקת השקילות היא האיחוד של שתי הקבוצות האלו. מה זה? שיש שתי נקודות כאילו בקבוצה שרשמת, נגיד CX מינוס AD ואז CX ועוד AD. אז זה לא שמתייחסות אחת לשנייה, זה כאילו ש... לא, יש להן אותו שיעור, הקבוצה השמאלית, אותו שיעור X זה וה-D מה שאתה רוצה מתוך הטווח הזה, ופה אותו שיעור X זה וה-D מה שאתה רוצה מהטווח הזה, במקום לרשום את זה כארבע קבוצות, אמרתי לסמן את זה בקצרה, ככה כתבי קבוצות, פה חסר לי אולי להפסיק להם. יש לי פה ארבעה סוגים של נקודות בקבוצה. נקודות שזה שיעור ה-X שלהן, וה-D רץ בין שני אלו, שיעור ה-Y. נקודות שאלו שיעור ה-X שלהן, והשיעור Y רץ בין אלו. נקודות שאלו שיעור ה-Y שלהן, וה-X רץ בין אלו. ונקודות שאלו שיעור ה-Y שלהן, וה-X רץ בין אלו. כלומר, יש לי פה בעצם ארבע נקודות, כן? אם עכשיו אני מבחינה מחשבת מחשבה ויזואלית, אני יכול לחשוב על זה באופן הבא, אבל זה לא יורד לי אבל שורה. שנייה, לאט לאט. זה בסוף, מאיזה שורה גדולה. מבחינה ויזואלית, מה קורה פה? בואו נשים לב, יש לי כאילו את המחשבה ויזואלית מהשיעור הקודם, נשארתי באותו זו. אבל דווקא ריבוע זה מה שאני רוצה לדבר עליו, יותר נכון זה. יש לי פה באמצע את הנקודה C1, C2, CX, CY, סליחה קראנו להם, אז רימו אותי שזה באמצע, סבבה. ואז כאילו, פה יש את הנקודות האלה בקצה, שזה המקסימום שיכולים להגיע אליו, כן, נקודה פה זה CX ועוד A, CY ועוד A, פה זה CX ועוד A, CY פחות A, פה זה CX פחות A. איך תקום בן אדם? הוא CY פחות A, ופה מדובר ב-CX פחות A, CY ועוד A. בעצם והמחלקת השקילות זה כל הריבוע. כל הנקודות שה-X'ים וה-Y'ים שלהם נמצאות בטווחים האלה. בין CX פחות A ל-CX ועוד A, בין CY פחות A ל-CY ועוד A. זו מחלקת השקילות של ה-A ו-B האלו. גם מה זה A גדול? עבדנו כזה, אבל זה מה שקיבלנו פה. A גדול זה שוב, זה המקסימום בין A פחות CX ל-B פחות CY. ה-A גדול הוא זה שמוגדר על ידי A ו-B. זה נותן לנו ריבוע שהמרכז שלו זה CX, CY, והמרחק שכאילו הצלע של הריבוע זה פעמיים A, נכון?
עכשיו השאלה היא, עכשיו השאלה היא מה אומרים, אבל הזמננו ידי טעם, אז בואו נסיים לפחות הסעיף הזה, טיפה אני אתקב, זה בסדר. הנתונים עכשיו צריכים לעבוד, כדי שננסה שנייה להבין מה בכלל קורה בשאלה, מה זה אומר שני האיברים האלה מתייחסים זה לזה, ומה זה אומר ששני אלה לא מתייחסים אחד לשני. כן, אז כעת, מהנתונים, אז שנייה, נראה לי ויזואלית, או גיאומטרית אם בא לכם, מדובר בריבוע שמרכזו ב-CXCY. אלעד לא רק אצלי זה תקוע? לא, לא, אני לא חזרתי לליקס, סליחה. מדובר בריבוע שמרכזו ב-CXCY, ואורך הצלע שלו הוא שני A, כן, מפלוס A עד מינוס A, זה פעמיים A. אורך צלעו. עכשיו, מה אומרים הנתונים? כן, שני איברים מתייחסים אחד לשני, זאת אומרת שהם נמצאים באותו ריבוע. אם שני איברים לא מתייחסים אחד לשני, אז הם לא נמצאים באותו ריבוע. כן, זה פחות או יותר הרציונל. כעת, מה מספרים הנתונים? קודם כל, זה יש את זה. 7 מינוס 4, מינוס 5, מינוס 6. פירושו שהם מתייחסים זה לזה, הם נמצאים באותה מחלקת שקילות, אז גיאומטרית הם נמצאים באותו ריבוע. פירושו שהזוגות נמצאים באותה מחלקת שקילות, כלומר באותו הריבוע. עכשיו שימו לב שהם לא נמצאים על הצלעות, כן? הם לא נמצאים על הצלעות, כי על הצלעות או שיעור ה-X או שיעור ה-Y צריך להיות שווה, נכון? הרי הצלעות מקבילות לצירים. והערכים פה שלנו, הערכים פה שלנו, ה-X וה-Y שלהם שונים. הם לא נמצאים על אותו צלע, אבל הם יכולים להיות על צלעות אחרות. זה גם מה שרוצים להסביר, כן? אז ה... אבל למה הם לא יודעים על אותו צלע? נקודות, שנייה, בוא נעשה לאט לאט. בכל זאת, למרות שאני ממהר, אני לא אומר. הנקודות לא נמצאות על צלעות מקבילות של הריבוע, כי יש להם שיעורי X שונים, ולצלעות שמקבילות ככה, זה אותו שיעור X, ושיעורי Y שונים. אנחנו לא יכולים ליפול על צלעות מקבילות. לאט לאט, דימה, שנייה. לא נמצאות על אותה צלע, כי יש להן שיעורי X שונים, ושיעורי Y שונים. זה דבר ראשון. רגע, הנקודה, אבל זה לא מרכז הריבוע, כאילו מה שאמרנו? לא, ה-CX, CY זה מרכז הריבוע. הנקודה זה הנקודות שבתוך הריבוע, כן? מחלקת השקילות. זה דבר ראשון. עכשיו, מה קורה לבאמת בצלעות מאונחות? אם הנקודות ה-7 מינוס 4, מינוס 5, מינוס 6 נמצאות על צלעות שמאונחות זו לזו, אנחנו יכולים בהחלט להסיק שאיפה יעבור גם הריבוע. תחשבו על הריבוע שלי, אפילו אני אחזור לציור, למה לא? יש לי איפשהו פה את הנקודה 7 מינוס 4, נעשה צבע אחר, נגיד פה, סבבה. לא, 7 מינוס 4 היא כבר אז פה. והנקודה השנייה היא מינוס 5 מינוס 6, נכון? אז מינוס 5 מינוס 6, בגלל ששיעור ה-Y שלה הוא קטן יותר ממינוס 4, היא חייבת להיות על הצלע הזאת. וכמובן גם משמאל ל-7, נגיד פה. מינוס 6. עכשיו, מינוס 5, מינוס 6,
שלנו, ושבע מינוס ארבע, אם אין ככה נמצאות על צלעות אחרות, מה זה אומר למשל על הנקודה חמש מינוס ארבע, או על הנקודה מינוס אחת מינוס שש, שאין אלו שנמצאות, או יותר נכון לא נמצאות במחלקת שקילות שלנו, לפי הנתונים. הרי מדובר בריבוע, נכון? ואם הנקודות באמת נמצאות על צלעות מאונחות, יש לנו פה שני מקרים. או שמינוס אחד מינוס שש נמצאת פה, נכון? כמו שציירתי. כי ה-x שלה יותר גדול ממינוס חמש, אבל קטן יותר ממינוס שבע, וה-y שלה הוא אותו y. או שהנקודה השנייה שמה שלא נמצא בנתונים, שהייתה חמש מינוס ארבע, חמש מינוס ארבע זה איפשהו פה, נכון? לא, סליחה, הפוך. חמש מינוס ארבע איפשהו פה, בפנים. אם אנחנו מניחים שהנקודות האלו, סליחה, לא אלו, לאלו, נמצאות על צלעות מאונחות, אז אנחנו יודעים שהן גורמות לכך שהנקודות 5 מינוס 4 ומינוס 1 מינוס 6 תהיינה בתוך הריבוע, אבל זה סתירה, כי אם אני בתוך הריבוע אז אני נמצא באותה מחלקת שקילות, ובנתונים הנקודה 5 מינוס 4 והנקודה מינוס 1 מינוס 6 לא נמצאות איתנו באותה מחלקת שקילות. כן, אז אם הנקודות, נשאר לשאול את זה ב-X, נמצאות על צלעות מאונחות, נקבל שגם הנקודה רגע, אז יש חמש מחלקות שקילות? מה זה? יש חמש מחלקות שקילות, כאילו? יש כנראה אינסוף, כן? כי יש אינסוף מקסימומים כאלה שונים, אי. כן, אבל לפי הסרטוט זה ארבע הצלעות ומה שבתוך הריבוע, לא? לא, לפי הציור הוא מחלקת שקילות אחת בלבד, של הנקודות האלו. יש נקודות אחרות עם מחלקות אחרות. אז נקבל שגם הנקודה 5 מינוס 4, או הנקודה השנייה מינוס 1 מינוס 6, שייכות לריבוע, כן? נמצאות בריבוע, נמצאות על הריבוע, ולכן שייכות לאותה מחלקת שקילות, כמו 7 מינוס 4, ומינוס חמש מינוס שש, בסתירה לכך שהן לא. לפי הנתונים, רשום שהן לא שייכות לאותה מחלקת שקילות, הן לא מתייחסות זו לזו. אז עכשיו, מה אנחנו יכולים להסיק על מינוס חמש מינוס שש ושבע מינוס ארבע? אז כעת, הצלע של הריבוע זה פעמיים A. אצלנו מה זה A? זה המקסימום, כן, שמסתכלים על CX ו-CY, על המרחקים שלהם מ-7 ומינוס 4, או ממינוס 5 ומינוס 6, איך שבא לכם לחשוב על זה, אבל כעת אצלנו הנקודות נמצאות על צלעות מקבילות, כי הן לא על אותה צלע ולא על צלעות מאונחות, ובמצב כזה, פשוט אני חייב כבר לעוף, אני די בטוח שזה רשום שם הפתרון, תסתכלו. איך אתה יודע שהם נמצאות על צלעות מקבילות? כן, הם יכולות להיות שניהם בתוך הריבוע פשוט. כן. לא, אולי לא הסברתי את עצמי טוב. רק הצלעות, זה המחלקה. לא הריבוע. אז זהו, זה מה שבאתי לשאול לך קודם. איך זה הגיוני שזה הריבוע? כי זה לא מסתדר, אני עשיתי עכשיו הדוגמה. אז אולי... הבנתי, דיברתי, אני מסכים, דיברתי אתכם. ציירתי בבורדו, כאילו ציירתי הנה, אתה רואה סך. כן, לא, לכן אני אומר, לכן גם רשמתי, בליקס רשמתי סבבה, בליקס רשמתי או, כן? בליקס אמרתי, או שזו בפנים או שזו בפנים. לא, לא, לא שתיהן, כן? גם חשוב לי, זה על הריבוע, על הצלעות, לא, לא, אז שימו לי בורדו מבלבל, אני מסכים, בסדר? מחלקת השקילות זה הריבוע עם הצלעות, כן? אין לי נקודה שאני מרשה גם לערך של ה-X וגם לערך של ה-Y להיות שונה מאלה. בכל אחת מהנקודות במחלקת השקילות, או שהערך של x זה cx פחות a וcx ועוד a, או שהערך של y זה cy ועוד a, cy פחות a,
אז לא, השנייה שעוד פה בן אדם, מסכים, מבלבל, התכוונתי לריבוע כולו, אז הריבוע כולו זה מחלק תשתילות. באמת עכשיו זה הרבה יותר הגיוני, כן. כן, מעניין אותי מי נמצא על הריבוע. ולכן גם פה, צריכתי לרשום על הריבוע ועל הריבוע וזה, אז הצלעות נמצאות, הנקודות נמצאות על צלעות מקבילות, וזה מאפשר לי לקבוע את הערכים, כן? הרי אני יכול להסתכל עכשיו על המרחקים ביניהם, נכון? איך מחושב ה-CX שלנו במקרה הזה? אם יש לי נקודה אחת שהיא במינוס, ב-X שווה מינוס 5, ונקודה שנייה שהיא ב-X שווה 7, אז ערכי ה-X של הנקודות הם מינוס 5 ו-7. הנקודה CX, כלומר שיעור ה-X של המרכז, שיעור ה-X של המרכז נמצאת ביניהם, נכון? בין מינוס 5 לבין 7. נמצאת באמצע בין מינוס 5 לבין 7, כלומר ה-CX זה 1. זה בעצם המצב, הנקודות האלה חייבות להיות על צלעות מקבילות, ככה, ככה, משנה. ה-CX נמצאת ביניהם באמצע, מבחינת שיעור ה-X, ולכן CX חייבת להיות 1. עכשיו, רק נשמע שנייה בזיזול לסעיף ב', בסעיף ב' נתון שההפרש בין הנקודות הוא 6, זה. אז מפה אפשר להסיק גם מה זה CY, כן, ש-CY זה מינוס 5, כן, בקצרה, בקיצור רב, אני באמת חייב לעוף, מהנתון על ההפרש בין ערכי ה-X לערכי ה-Y של נקודה במחלקת השקילות, אפשר להסיק שגם CX פחות CY זה 6, ומהסעיף הקודם לקבל ש-CY זה מינוס 5. זה, אפשר כמובן טיפה להרחיב על זה את הדיבור, אבל החלק הקשה פה לדעתי זה להשתמש בריבוע, קשה לי לראות איך אנחנו נשארים בסימון האלגברי, במקסימום, ולא נעזרים בגיאומטריה, על צלע מקבילה, המרחק ביניהם הזה באמצע וכן הלאה. הייתה פה קצת גיאומטריה של ריבוע שנראה לי קשה, נראה לי קשה להסתדר בלעדיה. טוב חברים, אני באמת צריך לסיים, כל מי ששאל עוד שאלה ולא הספקנו אני מתנצל. אם לא תצליחו, שוב, לכל המבחנים, לא רוצה להבטיח לכל, כן, לכל זה מילה מתמטית חזקה מדי, אבל לרובם המוחלט של המבחנים יש פתרון, והוא די מפורט, אנחנו לא מתעצמים פה בקיץ במבחנים ובפתרונות. אם יש שאלות, שוב, אפשר להיות זמין בוואטסאפ, גם במייל, ומאחל לכם בהצלחה רבה במבחן. ללניארית בסוף לא הגעתי, אחיה ועוזי עבדו במקומי, נראה אני אגיע לבדידה, שוב, אתם יודעים, יש לי ילדה חדשה בבית, צריך קשה למצוא זמן פנוי לעשות דברים, ופה בכל כך אני יושב כבר מספיק זמן. אז תשמרו על עצמכם, תהיו לי בריאים, ושיהיה לכם שבת שלום. יכול לשלוח את הכל בקרוב, כן? תשובה כאובה, יהיו מוכנים, יש לך את דאגה, גם את ההקלטה וגם את הקודש. למה זה נמצא צלעות מקבילות? רק שנייה וחצי, רק זה? הם נמצאים על הריבוע, לא על אותה צלע ולא על צלעות מאונחות, אז איפה הם יהיו? למה זה לא צריך על מאונח? אז הסברנו למה, כי אם זה היה על מאונח, אז אחת מהנקודות שלא נמצאת בריבוע, כן תהיה בו. לפי הנתונים, או המינוס 1 מינוס 6 או 5 מינוס 6. אוקיי, אוקיי. או, שאלה יפה ממש. כן, זה משקיע. יכול להיות הוכחת משפט? לא. אוקיי, ונגיד את A קטן ממש מפי של A, זה מה שראיתי בכמה מבחנים, זה נחשב למשפט? כן. כן, אוקיי. טוב, בסדר. תודה רבה.